אוקיי. לא אחזיק אתכם יותר מדי זמן. אני פה די בקרבה. המעבדה שלי נמצאת שתי דלתות מפה, ימינה. מה שאתם רואים פה, מה שאנחנו עושים בגדול. הכדור הזה, האדום שאתם רואים אותו, זה כדור של גז, של אטומים, שהוא מקורר לטמפרטורה של מילי קלווין. זה בערך הטמפרטורה שאנחנו רואים אותה. הוא קצת יותר קר ממה שיש לנו כרגע מעבר לחלום. עכשיו, זה לא הרבה מבחינת החומר, זאת אומרת, זה גז בסך הכל מקורה לטמפרטורה נמוכה. מה שאנחנו רואים בתמונה הזאת, זאת אומרת, הכדור הזה הוא כולל בסך הכל בתוכו בערך 100 מיליון אטומים, שזה מבחינת החומר כמובן כלום. כל אטום שוקל בערך 10 במינוס 27 קילוגרם, אז אפילו אם נפילים את זה למספר של 10 בשמינית, אז זה לא נותן הרבה. אבל מצד שני, התכונות של האטומים בטמפרטורה הזאת, או גס של האטומים בטמפרטורה הזאת, זה משהו שמעניין לחפור, זאת אומרת, זה דבר שהוא משנה את התכונות. זאת אומרת, זה תלוי כמובן בטמפרטורה מה קורה איתו, אני אגיע לזה עוד מעט, אני אספר מה בדיוק קורה עם גז שאוטומים בטמפרטורה נמוכה. אני אגיד איפה אנחנו כרגע, לספר מה, כאילו, מה לצפות אם רוצים לבוא להצטרף. אז עקרונית אנחנו כרגע בונים מעבדה חדשה בקומה 5 פה. היא נראית, זאת אומרת, לא ככה, זאת אומרת, נראית קצת יותר מלאה כרגע. זאת הייתה מעבדה לפני שנה, זה לא היה כל כך הרבה. כרגע כבר יש שולחנות אופציים בתוך המעבדה ויש ציודה, זאת אומרת, התחלנו כבר לבנות, לא צילמתי את התמונה הכי מותקנת. אבל אני אראה מה אנחנו בעצם רוצים לקבל כמיסים. זאת אומרת, בסופו של דבר, ככה נראית מעבדה פה מעבר לשתי דלתות, זו מעבדה ישנה שבו ניסו רק כבר במשך זמן מה, זאת אומרת, עקרונית מהחדר שרואים אותו שם למעלה, צריך לקבל משהו שהוא בדומה למה שרואים פה. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר, אם מישהו אוהב או אהב לבנות מודלים מלגו, אז זה הלגו היקר, הכי יקר שאתם אולי תפגשו בזמן הקרוב. זה באמת מערכת שאי אפשר, זאת אומרת, זה לא משהו שאנחנו קונים מעבר לדלת, זאת אומרת, קונים פריטים, לייזרים, כל האופטיקה שעומדת על השולחן, מערכת וקום, תכף אני אראה את התמונה קצת יותר גדולה, ששם אנחנו צריכים את הוקום הגבוה כדי להגיע לתנאים שבו אפשר לראות את גז האטומים מקורה לטמפרטורה נמוכה. ואז צריך לבנות כל החלקים האלה, זאת אומרת, הבנייה של כל החלקים האלה, זאת אומרת, כל המעבדה הזאת שהיא נמצאת פה, מי שבנה אותה בסך הכל זה דוקטורט, הוא לא היה לבד, אבל הוא עשה את רוב העבודה, וזה לקח בערך בין שנתיים לשלוש, כדי להגיע לתוצאות מעניינות. אז עקרונית, זה איפה שאנחנו עכשיו מבחינת המעבדה החדשה, וזה שם אנחנו רוצים עכשיו להפעיל את רוב המאמץ, אנחנו רוצים לבנות את המעבדה החדשה ולהביא אותה למצב העבודה, שנוכל לבנות, שנוכל לראות את
דברים המעניינים. אז מפה והלאה אני אספר קצת על גזים קרים, מה קורה שם. So, כן, איפה אנחנו? טוב, זה כל המוטיבציה שהיא פחות מעניינת. זה בערך הסקלת הטמפרטורות שהיא בערך שאפשר להשוות על מה אנחנו מדברים. זאת אומרת, זה סקלה לוגריתמית כמובן, אז לכן אתם רואים גם את הטמפרטורה של מרכז השמש, ופה זה הטמפרטורות בחדר, שזה בערך 30 מעלות, זה בקלוינים כמובן, 300 קלווין. עכשיו, פה זה הלום נוזלי, נכון? גס צחוק, הוא נוזל בטמפרטורה בערך של 4 קלווין, הופך להיות לנוזל. הלום 3 הופך להיות לנוזל בטמפרטורה יותר נמוכה, כלומר צריך לקרר אותו לטמפרטורה של כמה קלווינים. זה מה שאתם רואים, זה מתחת למיליקלווין, זה בערך כמה מאות מיקרוקלווינים. משהו מעניין קורה אם מולדים את הטמפרטורה לעוד כמה סדרי גודל, בערך באזור של כמה מאות ננוקלווינים, שם קורה מעבר פאזה מעניין, לא טריוויאלי, פחות מוכר, ידוע מפיזיקה סטטיסטית כמעבר לעיבוי בוז איינשטיין. זה חומר שהוא זה הפאזה שקוראים לה קונדנסט בוז איינשטיין. אם אתם מכירים גז קלאסי שממנו אנחנו מתחילים, גז קלאסי זה חלקיקים שנעים במהירות מסוימת, הם מסתובבים בחדר, גם פה בחדר, גם נעשינו בוואקום, אז הגודל של כל חלקיק הוא בערך, טוב, אנחנו עובדים עם אטומים, אז גודל של אטום זה בערך אנגסטרום, אבל המרחק בין כל אטום ואטום הוא הרבה יותר גדול מהגודל של כל אטום. אז זה התמונה הקלאסית של גז אידיאלי, נכון? בתמונה של פיזיקה סטטיסטית או תרמודינמיקה. אם אנחנו מורידים טמפרטורה, אז נכנס לכל הסיפור הזה, מכניקה קוונטית נכנסת לסיפור הזה, באיזה מובן? היא נכנסת במובן של שלכל חלקיק אנחנו יכולים לתת אור גל, התכונות הגליות של החומר, בכל חלקיק יש אורך גל שזה האורך גל דברוילי, האורך גל דברוילי הוא הפלנק חלקי תנה, נכון? או מהירות של חלקיק, אז ברגע שהמהירות, אנחנו מורידים את המהירות, אז אורך גל נהיה יותר ויותר גדול, אז האורך גל הזה נהיה באיזשהו שלב, באיזושהי טמפרטורה, הוא נהיה יותר גדול מהגודל של אטום. ואז הוא הופך להיות לרלוונטי ביחס לגודל האטום עצמו. אז זה עדיין, אם האור הגל דברוילי הוא עדיין יותר קטן מהמרחק בין החלקיקים, אז זה עדיין, תכונות הקוונטיות של החומר עדיין לא נראות. אבל משהו שמעניין קורה בטמפרטורה הקריטית, שזה מה ש... בוז איינשטיין בעצם, או מה שאיינשטיין הצליח לחשב ב-1925, כאשר הוא ראה את הסטטיסטיקה של בוז, אז הוא הפעיל את הסטטיסטיקה הזאת על גז של בוזוניום, ויראה שבעצם ברגע שהטמפרטורה היא יורדת לטמפרטורה קריטית, והצפיפות היא מספיק גבוהה, כך שהמרחק בין כל האטום והאטום הוא בסדר גודל של אורך גל דברוילי, אנחנו צריכים להתחשב בתכונה הגלית של החומר. עכשיו, זה גלים שמתחילים לחפוף, גלים שמתחילים לחפוף עושים התהפכות כמו כל גל, התהפכות יכולה להיות הורסת או
בונה בהתאם לפאזה. בפיזיקה הקוונטית שאנחנו מתעסקים בה, האמת שההתהפכות בונה היא מאפיינת בוזונים, והתהפכות דורסת מאפיינת פרמיונים. אז אם אנחנו פה, אנחנו צריכים להפריט בין ה... בין באיזה חלקיקים אנחנו עובדים, עם איזה חלקיקים אנחנו עובדים. אצלנו במעבדה אנחנו עובדים עם חלקיקים שהם בוזונים, למרות שבגז של ליתיום שאיתו אנחנו עובדים יש גם איזוטופ פרמיוני, זאת אומרת אנחנו עקרונית יכולים לעבוד או עם זה או עם זה, כן. אבל איך אתם עובדים כאילו עם בוזונים, עם פוטונים? לא, לא, הבוזונים אני מתכוון אטומים. זאת אומרת, יש לנו את הגז שראיתי אותו, התמונה, זה לא היה... זאת אומרת, התמונה שהראיתי אותה קודם, תכף אני אחזור אליה, זו תמונה שרואים אור, אבל האור הזה שרואים אותו זה אור שמפוזר מהאטומים. ומה שבפנים, בתוך התא הוואקום, זה אטומים של ליתיום. זה אטומים במצב של גז, שמה שאנחנו רואים זה האור שמפוזר מהם. כל התהליך של קירור הוא מבוסס לייזר. שזה אני תכף אסביר איך אנחנו עושים. בסדר? אז מה שאנחנו רואים פה במעבר פאזה הזה, זה בעצם בטמפרטורה הקריטית, כל האורכי גל חופפים, ואנחנו רואים מין כזה אורך גל ענק שמתאר את כל המערכת. זה סוג של לייזר, אבל במקום לראות אור של לייזר, זאת אומרת אור, במצב קוהרנטי, אנחנו בעצם רואים חומר במצב קוהרנטי, אנחנו רואים אטומים שהם כולם, יש להם אותה פאזה, במעבר צבירה הזה נקרא בוזן של קונדנסיישן. זה מה שאנחנו משיגים במעבדה, ואנחנו מנסים לחקור את התכונות של המצב צבירה הזה. זאת אומרת, זה הסוף של תהליך. עכשיו, ממה התהליך בנוי? בואו נחזור שנייה. לסיפור של קירור של אטומים בעזרת לייזר. כמו שאמרתי, יש לנו בסך הכל אטומים בתוך התא, ואז האטומים האלה נמצאים בטמפרטורת החדר. מה שאנחנו רוצים זה לקרר אותם לטמפרטורה נמוכה. איך עושים את זה? עושים את זה בעזרת לייזר. כל מה שאנחנו עושים זה בעזרת לייזר. אין לנו קירור אחר, אין לנו איזשהו מגע עם מקרר אחר, חוץ מאור של לייזר. אז הרעיון הוא נורא פשוט, בסך הכל, זאת אומרת, זה האטום, וזה קרן של הלייזר, הקרן של לייזר משדר פוטונים, כל פוטון נושא טנה, והאטום הוא, זאת אומרת, זה טנא של כל פוטון, טנא קטן, אבל האטום זה יחסית כבד מבחינת הטנא שהפוטון יכול להעביר, אבל כל פיזור של פוטון על האטום הוא מעביר את הטנא, זאת אומרת, החוק שימוש לטנא חייב להתקיים, ולכן ברגע שיש בליעה של הפוטון, האטום שנע לכיוון הזה, והלייזר שנע לכיוון הזה, או כאילו מתקדם לכיוון הזה, הם מתקדמים אחד כנגד השני, ואז האטום בולע פוטון, ואז הוא גם מאית, בגלל הבליעה של הפוטון. כמובן, הוא צריך עכשיו לפזר את הפוטון הזה לכל הכיוונים, אז לפזר את הפוטונים האלה לכל הכיוונים, ואז בממוצע כל הפיזור הזה מתמצא לאפס, אבל הבליעה מצד אחד מאית את האטום. זה פרינציפ. הכוח שאפשר לקבל אותו הוא אדיר. הסיבה למה שהכוח יכול להיות כזה גדול, זאת אומרת, הכוח שהוא גדול, מבחינת הגודל של הכוח שאנחנו יכולים להפעיל על האטומים האלה, הוא פי 100,000 יותר גדול מכוח המשיכה לכדור הארץ. זה די גדול.
שזה מה שמאפשר לנו בעצם להעיד את הקרניים של האטומים שמתחילים לנוע במהירות של מאות מטרים לשנייה, זה דרך אגב מהירות הממוצע של האטומים שנמצאים בתוך החדר, להוריד את כל המהירות הזאת למטרים בשנייה בודדים, תוך מרחק התקדמות של כמה עשרות סנטימטרים בלבד. זאת אומרת, זה מה שאנחנו עושים בתוך המכשיר הזה שקוראים לו זימנס פורר. זאת אומרת, לא, לא, כרגע זה לא כזה משנה איך בדיוק זה עובד, אבל מה שיראית אותו קודם, הוא בסופו של דבר מוגן פה, יש לנו תנור, בתנור הזה יושב חומר, שאיתו אנחנו עובדים, זאת אומרת, מתכת, ליתיום, אז המתכת הזאת, אנחנו צריכים לחמם לטמפרטורה של 450 מעלות, כדי אחר כך לקרר למיקרוקלוויניום, אבל צריך לחמם קודם כדי להוציא אטומים החוצה, כדי להפוך מתכת לגז. ברגע שאנחנו מחממים בערך טמפרטורה של 450 מעלות צלזיוס, האטומים משתחררים מהמתכת והופכים להיות לגז, והמהירות הממוצעת, או RMS, מהירות ה-RMS בטמפרטורה הזאת, הוא מתאים ל-1600 מטר בשנייה. עכשיו, האטומים האלה יוצאים במהירות הזאת, לא את כל המהירות הזאת אנחנו יכולים לתפוס, אנחנו יכולים לתפוס מהירות שהיא בערך 800 מטר לשנייה, האמת שבלמעלה אנחנו מתחילים משהו שהוא יותר גבוה, והמהירות הזאת היא עכשיו בעצם יורד לתוך התקדמות של כמה עשרות סנטימטר, מה שאתם רואים פה וחצי מטר. בהתקדמות של חצי מטר, אטומים מועטים למהירות של 30 מטר לשנייה, ואז הם נתפסים, אנחנו תופסים אותם, תופסה, איך, מה צריך לעשות כדי לעשות את זה, כלומר, להכין את כל הלייזרים, וזה מה שרואים, זה, רואים את האטומים פה, רואים את האור שמפוזר על ידי האטומים, כאשר הם נמצאים בתוך המלכודת. המלכודת הזאת היא מלכודת מבוססת על שדות אלקטרומגנטיים, שדה מגנטי, שדה של לייזר, הם ביחד עובדים כמלכודת במרחק וגם מלכודת בתל. זאת אומרת, גם, הם גם מורידים את הטמפרטורה של האטומים וגם תופסים אותם במרחק. זאת אומרת, זה בתוך תא הוואקום, זה מה שאתם רואים פה, ואתה בפנים וקום מאוד מאוד גדול, 10^-13 אטמוספירות בערך, זה בערך מה שאנחנו צריכים, לא פחות, ואז הגז הזה הוא תפוס עכשיו במלכודת. זה כמובן עדיין לא בוזן סינכרוניזיישן, כלומר זה עדיין לא מספיק טוב, ומתברר שזה רק בשיטות האלה של לייזר קולינג, אנחנו לא יכולים להגיע לאיפה שאנחנו רוצים להגיע. צריך להשתמש בשיטות נוספות, מבלי להיכנס לפרטים. השיטה בסופו של דבר שבאמת מאשרת לעשות את זאת, היא דומה מאוד לקירור של קפה, כוס קפה. זה נקרא אבפורציה, אנחנו מעיפים תחמים ומשאירים יותר קרים, וזה מה שמוריד בסופו של דבר טמפרטורה, וזה הופך להיות לגז שנקרא מצב צפירה של בוזן סינכרוניזיישן. זו תמונה של מצב הצפירה הזה, פעם ראשונה שהוא היה, שהצליחו לעשות אותו במעבדה, זה היה 1995, מאז מי שהשיג ראשון קיבל פרס נובל, ומאז זה, התחום הזה הוא מאוד חם, עם הרבה מאוד כיוונים שמנסים לפתח. זאת אומרת, על זה אנחנו דיברנו. אני אראה לכם כמה דוגמאות מה עושים, לא אנחנו, אבל הרבה אנשים שעובדים עם זה. שעון אטומי שמאפשר לקבוע קבוע זמן בדיוק מאוד גבוה, אלה השעונים שאתם רואים פה, זה שעון שהוא נמצא בתוך אחת מהמעבדות National Labs
והתמונה הספציפית הזאת זה ה-National Lab של צרפת. הדיוק של המדידה של השעון הזה הוא 10:16, שנייה. זה הרבה או מעט. זה קצת עלוב כזה. הוא טועה בערך בכמה דקות על זמן, אם היינו מתחילים אותו בתחילת מיקום, לפני 15 מיליארד שנה, אז הוא היה טועה עכשיו בכמה דקות מבחינת הזמן. וזה לא השיא, זאת אומרת, עכשיו אנשים יודעים לעשות שעון גם עם דיוק של 10^-18 או 10^-19 שניות, שזה אומר שבעצם מבחינת קבוע גרביטציה, נכון, הרי אנחנו מרגישים את גרביטציה של כדור הארץ, אתם בוודאי יודעים שיש תופעה של שינוי של הזמן בתוך שדה של גרביטציה, נכון? זאת אומרת, הזמן הוא לא זורם אותו דבר, אם אנחנו קרובים, כן, בגלל תורת היחסות, אם אנחנו קרובים לכדור הארץ ורחוקים מכדור הארץ, רק שאנחנו מתקרבים לכדור הארץ, הזמן מועט, אז השעון של דיוק של 10^-19, הוא מרגיש את ההבדל הזה בזמן. זה מחלקי סיזיום, נכון? אה? חלקיקי סיזיום, כאילו אטומי סיזיום. פה? שעון לטור, כן. בשעון אטומי. כן. כן, דרך אגב, שעון הזה, מה שמצוין פה זה סיזיום, זה נכון. זה שעון לסיזיום. אז הדיוק הזה הוא מביא בסופו של דבר לרגישות לשדה גרביטציה בערך על כמה סנטימטרים בודדים. זאת אומרת, אם אנחנו מודדים בהפרש של 5 סנטימטר, אנחנו כבר יכולים לזהות את ההבדל בקבוע גרביטציה בגלל האטה בזמן. עכשיו, זה כמובן, האפליקציה של שעונים כאלה היא לדיקות של חוקי טבע, אבל לא רק, זאת אומרת, השעון הזה הוא גם יכול לגלות דברים מתחת ל... זאת אומרת, הוא יכול למפות באמת בצורה מאוד מאוד מדויקת את שדה הגרביטציה של כדור הארץ עם הרבה מאוד גבהים, שמאפשר בסופו של דבר די ללמוד מה קורה מתחת לפני הקרקע מבלי לחפור. אוקיי, אז עכשיו, זאת אומרת, זה אחד הדברים, זה דרך אגב, השעון הזה נשלח לחלל. יש הרבה סיבות למה לשלוח את השעון הזה לחלל. ב-GPS. GPS לא צריך כל כך הרבה, האמת. זאת אומרת, קודם כל, GPS כבר מזמן משתמש בשעונים אטומיים, אבל לא על בסיס של אטומים קרים, אלא על בסיס של אטומים חמים, עם דיוק של בערך 10^-12 ו-10^-13. זאת אומרת, זה מספיק כדי לגלות מיקומים עד כדי מטרים בודדים. אם רוצים להיות מדויקים עד כמה סנטימטרים, אז צריך לשפר את השעונים, אבל צריך לשפר את השעונים במספר רב של הדיון. של הלוויינים וגם על הקרקע, אז כאילו זה מערך מסובך. וכרגע השעונים האלה נשלחים לחלל, וזה באמת שעון של אטומים קרים, זה דורש יותר גדולה. כדי לחקור את חוקים בסיסיים של טבע, במיוחד תורת היחסות של איינשטיין, ולראות עד כמה הגבורה הזאת באמת מתקיימת בדיוק גבוה. אוקיי, עכשיו, מה שאני מראה לכם פה זה בעצם שריג של האטומים, ובכל נקודה ונקודה יש אטום, אחד בלבד, וברגע שאנחנו מגיעים לטמפרטורה כזאת נמוכה, אנחנו יכולים לשלוט בחומר בצורה מאוד מדויקת ולבנות כל מיני צורות, וזה משתמשים ב-quantum simulations, זה מה שאנשים משמשים כדי
לבנות או לנדות תכונות מסוימות של חומר, המצב מוצק, התכונה הבסיסית של מצב מוצק זה המחזוריות או הצורה של שריג, וצורה של שריג אפשר לבנות אותה מהאטומים שהם נמצאים בטמפרטורה מאוד נמוכה. זה מה שעושים, וגם אפשר בעצם לגשת לכל מקום ומקום וגם לשנות את הצורה, איפה כל האטום נמצא. מה שאתם רואים פה זה כאילו סרטוט כזה של תמונה מסוימת. זה לא ש... מה שהם עשו, הם הצליחו בעצם לגשת לכל אטום באטום, מה שהם מראים פה שיש גישה לכל האטום באטום. שאפשר להפוך את המקום, זאת אומרת, לא שהם מעיפים אותם לפה, הם פשוט נמצאים במקום שהאור שמצלם את התמונה לא רואה אותם. לסגור, זאת אומרת, להעיף אותם, זאת אומרת, לשים אותם בחושך כדי שהם לא יראו אור. את המקום כאן, את הסקאלה שאנחנו מסתכלים עליו. זה אתם מתכוונים, שלוש נקרון? לא, אני אומר, אמרת שחלקיקים לא באמת... הם נמצאים שם, כן, אנחנו פשוט לא רואים. לא רואים. ואפשר כמובן להחזיר אותם כדי שהם יהיו... ואיזה תהליך עושים את זה שלא אפשר לראות? עד כמה אתה מכיר את המבנה של רמות האנרגיה של אטום? יש הרבה רמות אנרגיה, והלייזר הוא יודע לזהות מעבר מאוד ספציפי באטומים, ואם אתה תעביר את האטום לרמה אחרת, אז הלייזר שלך לא יראה אותו. זאת אומרת, זה תהליך כזה של לשים אותם בחושך, זאת אומרת, בקיאת האור של לייזר לא רואים אותה, והוא עדיין נמצא בתוך אותה מלכודת. זאת אומרת, יש פה מספר לייזר, לייזר שמייצר את המלכודת, יש לייזר שמצלם, יש לייזר שמעביר ממצב ספציפי פנימי למצב ספציפי פנימי אחר. אוקיי, מה שאנחנו עושים פה זה מין כזה מחקר של תכונות של אטומים בטמפרטורות מאוד נמוכות, שם אפשר לראות מצבים אקזוטיים קשורים, מולקולות מאוד גדולות בגודל של פי 100 או יותר מגודל של מולקולות רגילות. המולקולות האלה יכולות להתקיים רק בטמפרטורה מאוד נמוכה, מה שנקרא few body mass weakly bound system, והתכונות של המולקולות האלה אנחנו חוקרים במעבדה פה הישנה. המעבדה החדשה היא מיועדת למחקר של זה הפרסים, פרסים נובל. רגע. טוב. יכול להסביר על התמונה הזאת. אנחנו בעצם רוצים לבנות מערכת שמאפשרת לשלוט באטומים בודדים ולבנות מצבים קוונטיים של אטומים בודדים. המצבים, ברגע שאנחנו יכולים, אם נוכל, נכון, לשלוט במספר אטומים בודד, אנחנו נוכל לבנות מערכת, זאת אומרת האטומים האלה אנחנו רוצים לשים אותם בתוך מצב שנקרא מצב קוונטי שהוא entanglement, זאת אומרת המצב הזה הוא מצב שאין לו אנלוגיה קלאסית, זה סוג של קוונטום ביט, נכון? קיוביט, ואותו אנחנו רוצים לשים זאת אומרת המספר האטומים האלה שאנחנו לוכדים תוך מלכודת, אנחנו רוצים לשים את זה במצב הקוונטי שיש לו תכונות שונות מהמצבים הקלאסיים,
ולבנות סוג של אינטרפרומטר שהוא יאפשר את מדידות יותר רגישות מאשר תכונות של אינטרפרומטר בודד, של חלקיקים הקלאסיים. עכשיו, זה קצת, בוא נגיד, long term, זה לא משהו שאנחנו נעשה בשנה הבאה, אבל זה בהחלט מטרה של 3-4 שנים הקרובות. אוקיי, כן, זה פחות או יותר הסיפור. אני אשים בחזרה את מה צריך לעשות, נכון, להפוך את הבניין, את המקום הזה למקום הזה. זה בגדול מה שאני מציע לאנשים שרוצים להצטרף. אוקיי, אם יש לכם שאלות, נשמח לענות עליהן. כן. איך מנסים את השעון האטומי בכלל, אתה מודד את התנועה של כדור הארץ, זה אקסלרומטר? איך, מה עושה? סליחה, עוד? איך אמרת שחסמת את השעון האטומי בכלל, בשביל למדוד את התנועה של כדור הארץ? כן. אז איך אתה עושה את זה, אקסלרומטר? כדי... מה לעשות? למדוד את הצפיפות של כדור הארץ. צפיפות של כדור הארץ. כן. קודם כל, כמו שאמרתי, נכון, אתה יכול להסתכל על... זאת אומרת, אמרתי שהשעון האטומי הזה הוא רגיש להאטה של הזמן? כן. נכון? זה אומר שאתה יכול למפות את שדה הגרביטציה. כפונקציה של המקום. זאת אומרת, אם אתה עומד פה, בשדה גרביטציה הוא 9.8 ועוד הרבה מספרים אחרי זה. בערך אין צורך. עכשיו, בשיעורים של פיזיקה אתה זוכר 9.8, אבל 9.8 זה ממוצע. נכון, במקום הזה זה 9.8, במקום הזה זה 9.8 ועוד שונה. נכון. וגם בגובה. נכון. אז אם אתה תיקח שעון של אטומים ותנסה להזיז בגובה, אז אתה מודד זמן שונה בגובה הזה או בגובה הזה. או אם אתה תשווה בין שני שעונים, תמדוד זמן פה ותמדוד זמן פה. זה תלוי מה נמצא, איפה אתה נמצא על כדור הארץ, נכון? אז אתה מודד איך הקפידה משפיעה על האטומים של השעון? זה משפיע על זמן. זה משפיע כמה... מהי השנייה? הרי זה בדיוק מה שתורת היחסות אומרת לך. תורת היחסות אומרת שהזמן הוא לא אותו זמן אם אתה נמצא קרוב לכדור הארץ או יותר רחוק מהכדור הארץ. חשבים השונים גם בשביל לבדוק את תורת היחסות ואז גם משמשים בתורת היחסות אחר כך בשביל לקרוא את הדברים? יכול או לעשות, כן. אתה יכול כאילו להשתמש. תלוי איזו שאלה אתה שואל. אם אתה שואל את השאלה האם תורת היחסות היא נכונה, אז אתה יכול לבדוק מה הפרדיקציה של תורת היחסות ביחס לגובה, איפה אתה נמצא מכדור הארץ, או שאתה יכול להגיד, אוקיי, תורת היחסות היא נכונה, ואני רוצה למדוד עכשיו, למפות את גרביטציה של כדור הארץ, ואז אתה תדע מה יש לך מתחת, כלומר, אם חופרים חור שם, אז מן הסתם אין שם, יש פחות שדה גרביטציה ואתה יכול לזהות את זה, זה משתנה במעט, אבל המעט הזה הוא שאלה של רגישות של מכשירים. נכון? כן. יכול לחזור לשקף לקראת האחרון של הפוזיציה? בתמונות? פוטנציאלים, איפה שיש אטומים בודדים? אוקיי. אתה יכול רגע
מה זה ייתן לך? אוקיי, מה שמצויר פה זה בגדול, אתה יודע, בגדול מה שאתה רוצה זה לבחור אטום אחד, נכון, ולדבר איתו. זאת אומרת, אנחנו מכירים את הגזים, בתוך גז יש הרבה מאוד אטומים, ואפילו זה יכול להיות מצב שבו יש הרבה מאוד, זה גז של אטומים, אותם אטומים, ואז כאילו בממוצע אתה יכול למדוד כל מיני, תוכניות של גז. אבל זה בממוצע, זה יהיה על הרבה מאוד אטומים תוכנים. אפילו שעון אטומים בדרך כלל מודד סיגנל, על הרבה מאוד אטומים. עכשיו, אם אנחנו נבחר אטום אחד בודד ונמדוד אותו, אז אנחנו נוכל להרוויח דיוק של מבדה כמעט של כל דבר. בגדול הדיוק, נכון, כלומר, כל דבר שאתה יכול לבדוק אותו, ככל שאתה מודד אותו עם יותר זמן, כך גם אתה תקבל יותר דיוק. מבחינת המכניקה קוונטית, אם אתה תופס אטום אחד ויש לך עוד אטום אחר, אתה מביא אותם ביחד ואתה מייצר מצב קוונטי שהוא מצב שזירה, המצב השזירה הזה הוא עובד בין שני האטומים האלה קונקרטית. אם איבדת אותם אחר כך, זאת אומרת, הם הלכו לאן שהוא לאיבוד, אז אתה איבדת את המצב הקוונטי שלך. אז ה-key point פה הוא שאתה יודע לזהות אטום אחד, לתפוס אותו ולדבר אותו למשל זמן ארוך. זה פחות או יותר מה שמצויר פה על הלוח. זאת אומרת, הרעיון בגדול הוא ש... אתה תופס בפינצטה אטום אחת ואתה מאבד אותו במשך כל זמן שאתה מייצר את הניסוי המדינה. והוא יכול לתת לו שם מסוים, הוא גדל אתך. הוא נותן לך את כל המידע, אתה רוצה לקבל ממנו. האטום הספציפי לא מאיזשהו מקום או אטום. למרות שכל האטום הם זהים, אבל שוב, אם אתה מייצר מצב קוונטי, מסוים, אתה חייב לדבר עם אותו אטום, אותם שניים אטום, אותם שלושה אטום. זה מה שאנחנו רוצים לעשות. אנחנו רוצים לייצר מצב קוונטי עם מספר אטומים קטן, עד 10 בערך, ואז המצב הזה, ברגע שיש לנו אותם, את האטומים האלה, אנחנו נדע לייצר מהמצב הזה, או ננסה לייצר מהמצב הזה, מצב של שזירה. זאת אומרת, למשל, לשים את אותם 10 אטומים בשני מקומות במרחב בו זמנית, נכון? כסופר פוזיציה, או שזירה, בשני המקומות האלה. וזה מה שמאפשר לעשות סוג של... האינטרפרומטר שמאבך בין האופציה לעבור, נכון, שהאטומים עוברים במסלול אחד למקום סיום או במסלול אחר במקום סיום, אבל עושים את זה לא כאינטרפרומטר, לא כחלק הולך לפה, חלק הולך לפה, אלא הם באים במצב שזה רע, שזה אומר סופרפוזיציה של להיות פה וכלום פה, או פה וכלום פה. אז יש הבדל בין המצבים האלה שמביא בסופו של מתורגם, ההבדל הזה הוא מתורגם לדיוק של האינטרפרומטר. יכול להיות יותר מדויק מהאינטרפרומטר הקלאסי במובן פונדמנטלי. לא משנה אם אתה עושה את הקלאסיק האינטרפרומטר, אתה אף פעם לא תגיע לדיוק הזה. זאת אומרת, זה משהו שבמקביל למחשב קוונטי, בטח שומעת על המושגים האלה. אם אי פעם נצליח לבנות אותו, הוא יהיה by default הרבה יותר חזק מכל אנלוגיה קלאסית. כי זה ההבדל,
בסיסי בין מכניקה קלאסית ומכניקה קוונטית, ואף פעם לא תוכל להשיג את היכולות שהמצבים המסוימים של מכניקה קוונטית מאפשרים לעשות. באמת לשלוט בכל מיני ספציפיים. לתפוס אותם ורק איתם לעבוד. ולנסות לא לערבב אותם עם כל השאר העולם. אוקיי, מישהו שם בבית? מישהו שם בבית אוכל? שאני לא רואה את ה... אוקיי, זו הייתה שאלה ארוכה. כן. שאלו בכיתה או שאפשר? תרגישי חופשי. תרגישי חופשי, זה מה שאומרים פה. רציתי לשאול אם יש ניסויים שעשיתם בזמן האחרון במעבדה או דברים שאפשר קצת יותר לספר עליהם מבחינת משהו שכבר עשיתם או שאתם עדיין בשלב הבנייה ועוד לא היה לא, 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 אנחנו כבר עושים הרבה ניסויים. זה לא בפרזנטציה הזאת, הנה שנייה אולי אני אצליח להראות את זה. זאת אומרת, מה שאנחנו עושים לאחרונה זה דווקא משהו שהוא קשור למצבים האלה, תכף אני אעשה את המעבר למצגת אחרת. מה שרואים פה, רואים פה מצבים של של שני אטומים, נכון? פה זה שני אטומים, ופה זה כאילו מספר של אטומים שהוא מספר, שהוא קטן, שהוא ארבע. עכשיו, מה שאנחנו עשינו, אנחנו ייצרנו מצבים שקוראים להם מצבים של שלושה אטומים, עכשיו, המצבים האלה מוכרים תחת שם של ברומיון רינג. מה זה, למה זה ברומיון רינג? זאת אומרת, קודם כל, זאת אומרת, העניין היפה הזה, כי זה קשור למשפחה מאיטליה, ששם משפחה שלה הוא ברומיון פמילי, והם, הסמל שלהם היה מין שלוש עיגולים כאלה שהם דפוסים ביחד בצורה כזאת שאם אחת מהם חותכים, כל השלושה נופלים. זאת אומרת, אין זוגות שהם קשורים אחד בשני, אלא רק שלושה, כשמביאים שלושה ביחד, אז הם קשורים. זה המצבים שאנחנו חקרנו אותם, קוראים להם Ifim of States. אז אני אפתח שנייה את פרזנטציה אחרת. בואו נעשה את זה פה. אוקיי, בסדר. שנייה, אז אני אעשה שנייה. וואט? אוקיי, זה אמור להיות, רגע, אני אעשה שנייה את... שירינג אחר. אוקיי.
איפה אני? למה זה ברח לי? Stop share, אוקיי. הנה, share חדש. אוקיי, עכשיו רואים את זה, נכון? כן. אוקיי. אז זה המצב, זו, אוקיי, זה המצב שאנחנו ייצרנו, וזה בעצם אחד, זאת אומרת, זה ההיילייט של השנים האחרונות אצלנו, כי זו שיטה מקורית, היא לא קיימת במקומות האחרים של העולם. מה שהצלחנו לעשות זה סופר פוזיציה של שני מצבים. הסופר פוזיציה של מצב הזה, רואים פה, שני אטומים קשורים לאחד חופשי, אז זה שלושה אטומים שנמצאים במצב של, של מולקולה עם שניים ואחד חופשי, והמצב אחר הוא שלושה אטומים נמצאים בתוך מצב מולקולרי. אז מה שאנחנו עשינו במעבדה אצלנו, ייצרנו את מצב הסופר פוזיציה בין המצבים האלה לבין המצבים האלה. עכשיו, המצב של סופר פוזיציה זה כמובן מצב קוונטי, שאין לו, אין לו קשר לעולם קלאסי, ומה שהוא מאפשר לעשות, מאפשר לעשות, למדוד בצורה מדויקת את רמות האנרגיה של מצב של שלושה אטומים. עכשיו, מצב של שלושה אטומים זה מצב נורא מסובך ביחס למצב של שני אטומים. מצב של שני אטומים עדיין אפשר לחשב איכשהו יחסית בצורה מדויקת. המצב של שלושה אטומים הרבה יותר קשה לחשב, זה הופך להיות לכמעט many body problem. רק אם, אם עושים הנחות, הרבה הנחות, אז אפשר לחשב את המצב. אני יכול להגיד לך את זה בצורה ודאית, כי אני עובד עם תיאורטיקאים. התיאורטיקאים הצליחו לחשב את זה, וכבר שנה מנסים לחשב מה קורה פה, ואנחנו עדיין לא הצלחנו לעשות את זה. כלומר, מחשב קלאסי, לוקח לו בערך 3 שבועות לעשות חישוב יחסית פשוט. חייב להגיד שגם במעבדה זה לקח קצת מאמץ, אבל לא עד כדי כך ארוך. אז התמונות ממעבדה הן התמונות, המדידות שאני יכול להראות אותן, הן, זאת אומרת, זה בעצם הפרינציפ, זה מה שאנחנו רואים בעצם במעבדה, זאת אומרת, עקרונית זה אינטרפירומטר, אני יכול להראות אותו בצורה כזאת, זאת אומרת, אנחנו בפולס אחד של שדה אלקטרומגנטי, אנחנו לוקחים אטומים חופשיים שנמצאים בלי שום קשר, אנחנו עושים היטל של אותם אטומים, על שני רמות האנרגיה, כאשר ברמת אנרגיה אחת יש של, ששני אטומים קשורים אחד עם השני ואחד חופשי, או שלושה קשורים, ואז אנחנו בעצם יכולים לתת זמן מנוחה בין שני מדידות, ובזמן המנוחה הזה, המצב הסופרפוזיציה הזה מתקדם בצורה שונה, בגלל הפרש פאזה בין שני הרמות האלה, אז יש פה פאזה, רמה אחת צוברת פאזה אחת, רמה שנייה צוברת פאזה שנייה, ואז אנחנו מודדים בסוף. ואז כתוצאה מהמדידה, עקרונית זה יחסית פשוט, זאת אומרת, כתוצאה מהמדידה אנחנו רואים, אמורים לראות מצב של אוסילציות כפונקציה של זמן, המתנה בין שני הפולסים. זה אכן מה שאנחנו רואים פה. והתמונות היפות של, של אוסילציה, ואנחנו מצליחים להוציא מפה המידע, והמידע הזה הוא מאפשר לנו בעצם ללמוד כמה, איך מתפתח כפונקציה של פרמטר אחר של, של הניסוי, איך מתפתח אנרגיה של, של מצב קשור עם שלושה אטומים. אנחנו עדיין, זאת אומרת, לומדים את המערכת הזאת, יש לא מעט דברים שאנחנו יכולים לעשות, זאת אומרת, זה פתח אולם שלם, יש דוקטורט, קוראים לו יעקב יודקין, שהוא עושה את כל העבודה הזאת, אולי פגשתם אותו, הוא עשה לא מעט טיואישן, זאת אומרת, הוא נתן תרגול, תרגולים בכל מיני קורסים,
והוא ממשיך את החגיגה הזאת, זאת אומרת, זה מדידות מעניינות שמראות כל מיני דברים מאוד יפים, אפילו אולי אני אשעשע אתכם עם זום אנלוגיה מסוימת, רגע, זה לא פה, אני לא אוכל לפתוח את זה, טוב, לא משנה, אבל אלה הם אנשים לפחות, כן, יש לי איזה בעיה פה, זה מחשב חדש, אז עדיין לא השתלטתי עליו לגמרי, אבל אלה הם אנשים שהם מעורבים בתוך העשייה כרגע, יעקב ופטמה הם שני סטודנטים של PhD, הרועי גם כן התחיל עכשיו את PhD, לי אנג הוא מסיים עכשיו מאסטר, ואלה מתאורטיקאים שהם, שאנחנו עובדים איתם בארצות הברית ובגרמניה. טוב. תודה רבה. את פטמה, אוקיי. כן, אז היא עכשיו בקומה חמישית, אתה יכול להגיד שלום, היא עובדת. קשה, בינתיים שאני מדבר. זה עבודה שעושים שמגיעים, למה לא יכולים להשתמש במדרגות להגיע מהצד הזה לקומה חמישית? הסיבה שלא יכולים להגיע מקומה חמישית, כי מנסים... בשם שש, הוא הסכנה, בונים. טוב, הייתה שם ספרייה כל הזמן? אבל זהו. עכשיו, מאז שכן, מאז שהחליטו לפרק את הספרייה, אז הספרייה לא קיימת, אבל עדיין סוגרים את המעבר. קוראים את זה מקום לספרייה. הספרייה הפיזית הייתה שם, והיא תמיד הייתה חסומה, כניסה שם, כי זה בעצם היה אזור של ספרייה. עכשיו הופכים את האזור הזה לחדר סטודנטים. לאט. אולי, מתי שזה יקרה. כן, אבל כן, זה לא קשור אלינו. אוקיי, עוד שאלות? מי שחושב שזה מעניין אותו מוזמן, בהחלט.